לכולם. אני מסיבה מאוד פשוטה הגעתי לכאן. אני נדמתי אתמול לגלות בערב, לאחר כשבעה חודשים של המתנה, מורט את עצבים, שמאחורי השבעה חודשים האלה של המתנה עומדים שנים רבות של עמל רב של ראשי הרשויות, של החברים שלי היקרים פה ביהודה ושומרון, וכל המטרה שלנו בכל השנים הללו להביא דירות לתושבים היקרים שלנו. ביהודה ושומרון חיים כחצי מיליון תושבים. ומה שמיוחד פה בכל החברים שלי שיושבים פה בשולחן הזה, שאנחנו לא מחפשים עוד אזורי מסחר, כמו שלפעמים מחפשים במקומות אחרים בערים, אנחנו רוצים לתת פתרונות של דיור בר השגה לתושבים שלנו. ואם אנחנו ממתינים מעל שבעה חודשים, ובסוף אנחנו מקבלים 2,000 יחידות דיור, אז חייבים להגיד תודה, אבל יחד עם זאת צריך להגיד, איפה כל היחידות דיור האחרות נעלמו בדרך, בין המשרדים השונים? חיכינו, המתנו להם כל כך הרבה זמן. אנחנו מבקשים שהדבר הזה יתוקן לאלתר. דבר נוסף שאני רוצה לנצל את הבמה הזאת ולומר, אני חזרתי אתמול מהצפון, בכבישי הארץ. היה לי תענוג לנסוע על הכבישים הללו. ואני אומר לכם שאת החוויה הזאת, התושבים שלנו לא חווים במשך 40 שנים. הם לא חווים את החוויה של כלל אזרחי מדינת ישראל. והדבר הזה חייב תיקון. יש תוכנית חומש שהוגשה בממשלה הקודמת, והתוכנית הזאת חייבת להיות מיוסמת בממשלה הנוכחית. תודה. אדוני ראש הממשלה, אדוני שר הביטחון, אנחנו ראשי רשויות ביהודה ושומרון, ואנחנו יודעים שבשאר מדינת ישראל העניינים מתנהלים אחרת. אני יודע שממשלת ישראל כבר שנים רודפת אחרי רשויות, ראשי רשויות, שיסכימו שיבנו בתחומם, כי יש מצוקת דיור במדינת ישראל. ואנחנו צריכים לבקש יחידות דיור, ואנחנו צריכים להודות על יחידות דיור. מלאכת התכנון היא מלאכת החיים עבור התושבים שלנו. ואנחנו, הפכו אותנו לאורך שנים לבני ערובה, והנוהג המגונה הזה הוא פשוט ממשיך. אנחנו בני ערובה של מתי תתכנס הוועדה, של מאיזה יחידות דיור ייכנסו לסדר היום של הוועדה, ואחר כך איזה ירדו בגלל סיבות כאלה ואחרות שאנחנו גם לא תמיד יודעים אותם. עצם הניהול של המערכה הזאת הוא ניהול קלוקל. באתם לשנות, אתם טוענים לממשלת שינוי, תדעו לכם שזה השינוי הראשון שנדרש. חצי מיליון מתיישבי יהודה ושומרון רוצים לבנות את ביתם, רוצים לפתור את המצוקות, ורוצים גם לחזק את מדינת ישראל על ידי ההתיישבות שלהם. אנחנו כאן כדי לחזק, כדי לבנות, כדי להתפתח. תנו לנו לעשות את זה בצורה נורמלית, בצורה מסודרת, בצורה מקובלת בשאר המדינה. לא ועדות ולא סדר יום ולא קיצוצים ולא מסע ומתן על כל יחידת דיור. פשוט תנו לנו לעבוד. ואל תקשרו את התוכניות שלנו עם הערבים. אם הם צריכים לקבל משהו, תתנהלו איתם, תבנו להם, תתנו להם לבנות. מגיע להם, אנחנו לא נגד. אם מגיע לאיזשהו כפר יחידות דיור כי יש להם גידול טבעי, תתנו להם גידול טבעי. מה זה קשור עכשיו לבנייה ביישובים שלנו? הגידול הטבעי של היישובים שלנו פי שלוש מהממוצע בישראל, פי שלוש. וזה מעבר לאנשים שהם לא טבעית, שלא טבעי להם פשוט לעבור אלינו ליישובים. זה רק הגידול הטבעי. תנו לנו לבנות, אתם רוצים לתת להם, תתנהלו איתם. לא קשור אחד לשני. עצם הקשר הזה הוא כשל מדיני. זה כשל מדיני להכריז קבל עם ועדה שיהודים מקבלים וגם הערבים מקבלים. למה? כי יש איזשהו קשר ביניהם? כי יש איזשהו לינקש בין שתי הסוגיות? מה אנחנו, זה תפיסה גלותית שלא רלוונטית, שלא יכולה להיות, שאנחנו לא יכולים לישון איתה ולכת לחיות איתה. הדבר הזה פשוט לא מקובל עלינו. תנו לנו לחיות ולהתפתח, ואם הם צריכים את החיים שלהם, גם תנו להם לחיות ולהתפתח בצורה עצמאית. תודה.